קרניבורים יקרים, היום יש לנו ספיישל, קינטי, יש לי ספיישל אליך, אני חותך לך משהו, שאתה מאוד מאוד אוהב. אגן? בלי כלום ככה? אז רק... יש לי פה עוד משהו שאני פורס לך, ועליו יהיה כבד אבז, סוג א', שהוא כל כולו לבן, אוקיי לפרוס אותו. לא, זה לא אמיתי. לא נכון. לא נכון, מה זה, בוא נסביר לך מה זה סוג א'. אני חייב לראות את זה מקרוב. סוג א' וסוג ב'. מה זה אומר? תסביר לי פעם מה זה סוג א' וסוג ב'. סוג א' וסוג ב' זה הכבד אבז. כמה שיש בו יותר נימי דם, זה סוג פחות טוב. אתה רואה כל כולו לבן. את הנימים של ה... אוקיי, אם אני אמצא איזה נים אחד, אני יכול להודיע לך? תמצא, תעדכן אותי. לך זה רק היקר, אבל... חייבים, אנחנו אוהבים איכות. פינטל, אתה יודע איך אני חותך כבד אבז, איך אני שומר על הצורה שלו ועל הכל? חצי שעה לפני שאני מכין אותו, מוציא אותו מהקפאה, כי כבד אבז צריך להיות קפוא, לבחוץ. חצי שעה מספיקה? חצי שעה מספיק, כן. למה? יותר הוא יהיה מושי ויתגלש לנו פה וימרח. פינטל, עכשיו אני אביא לך אחד שתבין איך עושים אותו על הגריל הביתי. לגריל הביתי אתה לא שם אותו על הגריל הזה, אם יש לך פלנצ'ה או מחוות יצוקה, אתה פשוט מניח אותו. ואם אין לי את הפלנצ'ה, אז אני שם את זה על נייר כסף? אתה שם מחוות, לא נייר כסף. לא? ככה מחוות, שים מחוות על הגריל, פשוט מאוד, שימו את זה איכשהו. אז בבקשה, בוא תניח, לא צריך שמן, לא צריך כלום, פשוט להניח, ותראה שהוא יפריש לבד את הנוזלים, נצרף אליו. יש לו את השמן בכבודו בעצמו. הוא מפוצץ בשמן, עוד מעט תראה מה הולך פה, חגיגה. איך אני יודע שכבד אבז מתבשל? שאלה טובה. איך אפשר לדעת? שאלה טובה. החתיכות יחסית עבות, נכון? אז בוא אני אסביר לך איך זה עובד. אתה מקבל צבע יפה מלמטה, הוא מקורמל מלמטה, אתה הופך אותו. זה נקרא בעדינות. מצוין. בעדינות, חברים. אז עכשיו אנחנו מקבלים קרמול יפה, הוא מבעבע בג'קוזי של עצמו. יאללה, לג'קוזי. אחרי שהם מוכנים. מוכנים בדיוק במידה. תגיד, מה קורה לאנשים עכשיו שרואים אותם? הם מתעלפים. די, נו. או שמתייגים חברים אחרים. חיים, חברים. וואו. יודע, יש שיר שירים אותו בדרך כלל, אומרים, זה כואב, ובתוך הלב. טוב, עוד משהו יפה, חברים, לקחת את הבגט עצמו ברוטב של הכבד אבז, לטבול אותו ככה בדיוק, ככה צלייס יפה. ומעט מלח, ולתת לצלם שלנו שמרייר. הרעיון שלי הוא פשוט מאוד. אני עושה לך בגט כבד אבז. לא, נכון, אין דברים כאלה, אחי. בגט כבד אבז. בגט כבד אבז, הבקרה. אין דברים כאלה, אחי. הבגט היקר ביותר בארץ, נכון להיום. ככה. כמה? זה בגט פינוקים נקרא. זה בגט פילוקים, זה בגט חברים, בגט פילוקים, כל כולו רק כבד אבז, עכשיו נשים טיפה מלח. עכשיו? גלטיל, אתה מוכן? עכשיו בבקשה. אתה מוכן לזה? הם רואים את זה נראה לך? מה זה הם רואים? יורד להם ריר. מה זה ריר? ריר. דניאל, אבל תפתחת לי הפתעה. לא יודע מה. תפתחת? כן. אוקיי. מה זה? לא מאמין לך! זה המייפל. מייפל על הכבד אבז! נראה לצופים בבית. בעדינות! בעדינות! מבין? אוי אוי אוי. תראה, או שאומרים שאנחנו משוגעים, או שאומרים שאנחנו הכי נורמטיביים שיכולים להיות. קרניבורי, נקודה. עכשיו עוד טיפה מהטעם של הכבד אבז. עכשיו אתה הולך להמריא. בוא תצא ככה, אתה ואני ואתה. בוא, יאללה, בביס. מאיפה מתחילים? מה? מה לומר?
אימאלה. המייפל עושה לי מיקס בפה. וואו. בחיים לא חלמתי לשים מייפל על זה. עוד ביס אחרון. מעבירים את השידור עליכם בבית שאתם תכינו. כבד אבז. תכינו, תכינו. בגט.